המרצה הבא והאחרון לערב הוא בחור צעיר בשם רביד דורון, דוקטור רביד דורון. יש לו תואר בביולוגיה, דוקטורט בביולוגיה מאוניברסיטת בר אילן. המנחה שלו הוא פרופסור גל ידיד, היה פרופסור, זאת אומרת, המנחה שהנחה אותו בדוקטורט. הוא כיום מרצה בכיר בבית הספר למדעי הבריאות והחיים במכללת הדסה ירושלים, וגם חבר בסגל הוראה אקדמי במחלקה לחינוך ופסיכולוגיה באוניברסיטה הפתוחה. הוא ראש מעבדת מחקר המתמקדת בפיתוח תרופות לחרדה ודיכאון באוניברסיטה הפתוחה. רביד ידבר היום על בעיה, אני חושב שבוערת לחלק מהאוכלוסייה, והיא בעיית ההתמכרות. הוא ידבר על בעיית ההתמכרות ופתרון בעיית ההתמכרות של קוקאין. בבקשה. טוב, אהלן, ערב טוב. האמת היא שאחרי המגה פרויקט הזה לדבר על קוקאין זה נראה לי ממש זוטות, אבל נשתדל. ההרצאה שאני אתן, אני אנסה לדבר בעצם קצת על איך קוקאין עובד ומה הוא עושה על המערכת המוחית, ולאחר מכן אנחנו נדבר על פיתוחים חדשים שאנחנו פיתחנו כנגד התמכרות לקוקאין. נתחיל בהתחלה. רוב הסמים מיוצרים מצמחים, והצמחים גדלים במקומות שונים בעולם. אני רוצה לתת כמה דוגמאות. צמח הקוקה גדל בדרום אמריקה, מהצמח הזה מייצרים סם מאוד חזק שנקרא בשם הקוקאין. צמח הפרג האדום שגדל בצפון מזרח אסיה, ממנו יותר לאט. טוב, אני... צמח הפרג האדום, פשוט יש לי הרבה שקופיות, ואני לא רוצה שתישארו פה עד מחר. צמח הפרג האדום שגדל בצפון מזרח אסיה, ממנו מייצרים את האופיום וממנו מייצרים את ההרואין. צמח הקנאביס שגדל באזור של הודו ובכל הציץ באזור תל אביב, מייצרים ממנו שני סמים מוכרים, הראשון זה מריחואנה והשני זה חשיש. ונשאלת השאלה המאוד מאוד בסיסית, בשביל מה צמחים צריכים סמים? והתשובה היא, הצמחים לא צריכים סמים. בתוך הצמחים יש חומרי רעל שנועדו להגן על הצמח מפני בעלי חיים, מפני אכילה של בעלי חיים. ומה שאנחנו, בני אדם, למדנו לעשות זה לקחת את הצמחים האלה, לסחוט אותם, או בשפה מדעית לסנטז את החומרים הפעילים, ומזה אנחנו מייצרים את הסמים. מה זה התמכרות? התמכרות זה מצב שאדם הופך להיות תלוי בחומר מסוים, והוא לא יכול יותר לחיות בלעדיו. זה מצב של התמכרות, והתמכרות קשה, וזו בעצם מחלה. יש אנשים שטוענים שהם מכורים לקפה. אני בלי כוס קפה לא יכול לפתוח את הבוקר. נשאלת השאלה אם אני מכור לקפה, זה נקרא התמכרות או לא נקרא התמכרות. אז אם אני אומר שאני מכור לקפה, אבל היום קמתי בבוקר, השעון צלצל לי באיחור, לא הספקתי לשתות את כוס הקפה הראשונה שלי, ואני עובר את השיעור הראשון והשני והשלישי, ורק ב-12 אני מתפנה לשתות את כוס הקפה הראשונה, אבל עד השעה 12 תפקדתי בסדר גמור, אז אני אוהב קפה, אבל אני לא מכור. בן אדם שהוא מכור לסם זה בן אדם שהוא קם בבוקר והמחשבה הראשונה שמטרידה אותו זה איך אני משיג את הסם. ואחרי שהוא משיג את הסם, המחשבה הבאה זה איך אני אשיג את המנה הזאת שאחריה וזאת שאחריה וזאת שאחריה, וזה מצב של בן אדם שמכור. ויש בעצם שני סוגים של התמכרות. יש התמכרות פיזית, התמכרות נפשית. ניסו לעשות את הסיווג הזה, נראה אם זה נכון. מה זה התמכרות פיזית? לקחתי סם בפעם הראשונה. לא משנה איך, הזרקתי אותו, עישנתי אותו, הסנפתי אותו, הסם נכנס לפנימה לתוך המוח ועשה לי איזשהם שינויים. אחרי שהסם יוצא מהגוף אני מרגיש רע. יש אנשים שמרגישים קצת בחילה וקצת דיכאון וקצת חרדה ואומרים, רגע, בלי הסם אני מרגיש רע, עם הסם אני מרגיש טוב, אז אני אקח עוד פעם את הסם ולא יהיה לי את כל הסימפטומים הרעים האלה. ולכן בעצם אנשים חוזרים לקחת את הסם שוב ושוב כדי לא להרגיש את כל העצבות וכאבי הבטן וכאבי הראש. עד לפני 20 שנים רוב החוקרים במדע היו בטוחים שאנשים מתמכרים לסמים כי הם לא רוצים להרגיש את הסימפטומים השליליים של הסמים. בשנים האחרונות מבינים שזה לא מדויק. אנשים מתמכרים לסמים כי סמים זה כיף. אני לוקח סם בפעם הראשונה ואני אף לעולם אחר. אני שומע צלילים ואני חווה חוויות ואני מרגיש דברים ואני אומר, וואו, זה סם? אז למה שאני לוקח עוד מנה? וגם המנה השנייה של הסם זה כיף, ומנה שלישית של הסם זה כיף. סמים זה כיף, נקודה. אבל אחרי שלוקחים את הסמים לפרק זמן ארוך, בסופו של דבר המוח מתרגל לסם, ולאט לאט הכיף הזה שאנחנו מדברים עליו מתחיל להיעלם. אז מה זה הכיף הזה שאני מנסה לכוון אתכם אליו? הכיף הזה אנחנו קוראים לו בפסיכולוגיה בשם חיזוק חיובי, חטא חטא. כל התנהגות שאנחנו מוכנים לחזור עליה שוב ושוב ושוב כי עושה לנו טוב ונעים, זה חיזוק חיובי.
לפני ההפסקה רציתם קורסון, ידעתם שבחוץ יש קורסון, אז הלכתם החוץ על השולחן לקחת קורסון, זה חיזוק חיובי. עכשיו אתם שבעים, יש לכם קורסון בתוך הבטן. אז כל התנהגות שאנחנו חוזרים עליה עוד פעם ועוד פעם, כי עושה לנו טוב ונעים, זה חיזוק חיובי. גם סמים, בלי יוצא מן הכלל, זה סוג של חיזוק חיובי. לקחתי סם, והסם הזה עשה לי טוב ונעים, אז הפעם הבאה שאני אהיה קצת, עצוב, או קצת, ככה, מוח שלי ירגיש לא טוב, אז המוח מיד יקפיץ אותי ויגיד לי, "קח את הסם, זה הדבר הכי טוב שאתה צריך." ומתי סמים ממכרים יותר? סמים ממכרים יותר ככל שהם מגיעים למוח מהר יותר, ככה הם ממכרים יותר. אני רוצה לתת דוגמה. הרואין, מרגע שמזריקים הרואין, עד שהרואין מגיע למוח, עוברות 20 שניות. הרואין, סם בהחלט ממכר. תחשבו, מזריקים, סופרים עד 20, זהו, הסם הזה בתוך המוח ואנחנו בעולם אחר. לעומתו, אקסטזי. כדור של אקסטזי, מרגע שבולעים אותו עד שהוא מגיע למוח, עוברות 45 דקות, לא שניות. אקסטזי זה סם שלוקח לו הרבה יותר זמן להגיע למוח, ולכן ביחס להרואין הוא סם פחות ממכר. יש חוקרים שטוענים שאקסטזי הוא בכלל לא ממכר. קוקאין, מרגע שמסניפים קוקאין, עד שקוקאין מגיע למוח, עוברות בין 8 ל-10 שניות. קוקאין בהזרקה, מרגע שמזריקים אותו עד שהוא מגיע למוח, עוברות בין 2 עד 3 שניות. קוקאין זה סם שמגיע למוח במהירות המהירבית, וזה אולי הסם הממכר ביותר שקיים נכון להיום. אז השורה התחתונה זה ככל שסם מגיע מהר יותר לתוך המוח, כך הוא ממכר יותר. מוח, בואו רגע נראה תמונה אחת של מוח, נבין על מה אנחנו מדברים. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים מוח כמו שלי וכמו שלכם, שחצו אותו באמצע. כאן זה בעצם האזור של המצח, כאן זה האזור של העורף, והאזור הסגול הזה זה אזור שנמצא אצלי ואצלכם בתוך המוח, והוא נקרא בשם מערכת החיזוק. יצא לכם פעם לחשוב מה זה אומר שיצאתם לסרט ומאוד נהניתם, או ששיחקתם באיזשהו משחק מחשב והיה לכם כיף. מה זה אומר שהיה לנו כיף? כשכיף לנו, התאים פה באזור הסגול הזה, פה, בתוך המוח, שמחים וצועלים והם מפרישים חומרים כימיים. לאזור הסגול הזה קוראים בשם ה-reward system, מערכת החיזוק. וכשאנחנו נהנים, אז האזור הזה פעיל מאוד. כל הסמים, בלי יוצא מן הכלל, גם קוקאין וגם הרואין וגם סיגריות וגם אלכוהול, מגיעים אל האזור הסגול הזה פה בתוך המוח, מפעילים אותו יותר, ואז אנחנו נהנים מהסם. אז זה בעצם המכנה המשותף של הסמים. אבל צריך לזכור שהסמים לא עובדים רק פה בתוך האזור הסגלגל הזה, הם גם עובדים בעוד אזורים אחרים, ולכן הם עלולים גם לפגוע בפעילות התקינה של המערכת המוחית. אז אחרי שהבנו איפה המכנה המשותף שכל הסמים עובדים, אני רוצה לקחת אתכם קצת לתוך המעבדה. אנחנו במעבדה מנסים למדל את התהליך הזה של ההתמכרות כדי ליצור תרופות חדשות כנגד התמכרות לסמים. ואני רוצה לספר לכם על ניסוי שנעשה לא במעבדה שלנו, אלא נעשה בארצות הברית. לקחו חולדת מעבדה חביבה, הרדימו אותה בהרדמה מלאה, ומה שעשו לה, השתילו לה אלקטרודה לתוך המוח. אחרי שהחיה התעוררה מהניתוח, לא הוציאו לה את האלקטרודה, בעצם היה לה כמו אנטנה כזו על הראש, והאנטנה הזו היא הלכה איתה על הראש. זה לא כואב דרך אגב. דרך האנטנה הזו אנחנו יכולים להעביר זרמים חשמליים קטנים לתוך המוח. ברגע שמעבירים זרם חשמלי קטן לתוך המוח, מופרשים חומרים כימיים טבעיים שיש לנו בתוך המוח. אז החיה הזו זה חיה שהולכת עם אנטנה על הראש, והיא יכולה להעביר לעצמה זרמים חשמליים לתוך המוח. את החיה הזו הכניסו לתוך כלוב, שבכלוב הזה יש דוושה. בכל פעם שהחיה לוחצת על הדוושה, היא מעבירה לעצמה זרם חשמלי קטן לתוך המוח. אם החיה רוצה, היא יכולה ללחוץ על הדוושה. אם היא לא רוצה, היא לא חייבת. הבנו את הניסוי? יש. אני רוצה רגע להראות לכם אותו. אז בואו תראו רגע איך זה נראה בפועל. אז איך זה נראה? בסרט זה נראית חולדה שלמוחה הוחדרה אלקטרודה. איך אני מגביל? החיה מסתובבת בכלוב ניסוי. בדרך מקרה היא לוחצת על דוושה. וכתוצאה נשלח זרם חשמלי חלש דרך האלקטרודה. הזרם מעורר את האזור המוחי שבקצה האלקטרודה ומפעיל באופן מלאכותי את מערכת החיזוק אשר גורמת לחולדה תחושת עונג. כאשר החיה מקשרת בין הלחיצה על הדוושה לתחושה הנעימה, היא מתמקדת בפעילות זו. החיה לוחצת על הדוושה בקצב גבוה ובמשך זמן ממושך, תוך הזנחה של פעילויות אחרות, כגון אכילה או שתייה. אוקיי. בסרט זה נראית חולדה שלמוחה הוחדרה. אז מה שראינו, ראינו פה חולדת מעבדה חביבה, גילתה שיש דוושה, בכל פעם שהיא לוחצת על הדוושה היא מקבלת זרם חשמלי קטן לתוך המוח, וכפי שאתם רואים, החיה לא מפסיקה ללחוץ על הדוושה. היא לוחצת, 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 היא לא אוכלת ולא ישנה ולא שותה ולא שום דבר, רק לוחצת על הדוושה. מתי היא מפסיקה? לא, מתה מאבדת ההכרה. מאבדת ההכרה, מעירים אותה קומי קומי, היא מתעוררת, מציעים לה אוכל במים, היא דוחה את כל הצדדים, חוזרת לדוושה, טה-טה-טה-טה-טה שוב, וכך בעצם נראים החיים שלה. אם הייתי יכול להראות לכם סרט של אדם מכור לסם, זה היה נראה אותו דבר.
הוא היה מזריק את השם, את הסם, מעשן אותו, נכנס לסוטול, אחרי שהסם היה יוצא מהגוף, הוא היה נכנס לקריז וחוזר על ההתנהגות האובססיבית הזו שוב ושוב ושוב. אז זה בעצם איזשהו מודל שממדל התנהגות של התמכרות. ואנחנו במעבדה משתמשים במודל שהוא יותר קרוב למודל הזה, או מהמודל הזה, כי פה אין סם. אז אני רוצה להראות לכם מודל שאנחנו משתמשים במעבדה, שזה מודל שנקרא בשם self-administration. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים חיה ומכניסים לה צינורית לתוך הווריד, וכמובן בהרדמה. זה לא כזה נורא, זה כמו אינפוזיה. וברגע שהחיה לוחצת על הדוושה, היא מקבלת הזרקה ישירה של קוקאין לתוך הווריד. אוקיי? אז בואו תראו חיה שמקבלת הזרקה של קוקאין לתוך הווריד. הנה, אני אגדיל את זה. ומה שאנחנו רואים כאן, כרגע החולדה הזו מקבלת את הסם קוקאין לתוך הווריד, היא לחצה על הדוושה, זה חיה מאומנת, ותכף תראו כאשר האור כווה, היא מיד ניגשת לדוושה, לוחצת שוב, ומקבלת הזרקה שנייה של הסם קוקאין וחוזר חלילה. לחיה הזו יש בסך הכל שעה אחת בתוך הכלוב הזה, ובשעה הזו היא רוצה לקבל כמה שיותר מנות של סם, ולכן היא תלחץ על הדוושה הרחוקה כמה שאפשר כדי לקבל את הכמות המקסימלית של מנות הסם. דרך אגב, היא יכולה אפילו לגרום, זה יכול להביא למוות שלה. אנחנו אחרי 15 מנות פשוט נועלים את הדוושות ולא נותנים לה לקבל יותר סם. תשימו לב שיש לה גם דוושה אחת שהיא רחוקה וגם דוושה אחת שהיא קרובה. לחיצה על הדוושה הקרובה לא נותנת סם, רק לחיצה על הדוושה הרחוקה, והחיה הזאת מאומנת, היא יודעת טוב מאוד לאיזה דוושה היא רוצה ללכת. אז אחרי שהבנו איך אנחנו חוקרים את תהליך ההתמכרות במעבדה, אנחנו יכולים להתחיל לדבר על קוקאין. אז קוקאין, זה באמת, אמרתי קודם לכן, זה אחד מהסמים הכי ממכרים שקיימים. אפשר לקחת אותו גם בעיקר בהסנפה, אפשר גם להזריק קוקאין, ואפשר גם לעשן אותו. קוקאין שמעשנים נקרא בשם קרק. צריך לדעת להמיס אותו בבסיס מסוים, ורק אז אפשר לחמם אותו. אל תחממו אותו ככה סתם, כי אחרת עושים את הסם. אבל אם ממיסים אותו נכון, אז באמת זה עובד. מבחינת הקוקאין, הקוקאין מיוצר מהצמח הזה שנקרא בשם צמח הקוקה. הוא גדל בדרום אמריקה, האינדיאנים לא עושים את של צמח הקוקה בתקסים דתיים. גם התרמילאים שנסעו לדרום אמריקה לפעמים לא עושים עלי קוקה או שותים תה של קוקה, ואני יכול לומר לכם שלא תרמילאים ולא אינדיאנים לא מתמכרים לצמח הקוקה. אז איך, מה יש להם מוח אחר משלנו? למה הם לא מתמכרים ואנחנו כן? כי מסתבר שבתוך העלים של צמח הקוקה יש 0.05% חומר פעיל. אז אם לעשנו עלי אחד, זה לא משפיע כל כך על המוח. לעומת זאת, בגרם אחד של קוקאין שמגיע לארץ, יש בין 80-90% חומר פעיל. אז ברגע שאני משתמש בגרם אחד של קוקאין, אני כאילו בולע בבת אחת 100 עצי קוקה. אתם מסכימים איתי שההשפעה של 100 עצי קוקה על המוח היא הרבה יותר רצינית. קוקאין היום הוא סם לא חוקי. פעם, בתחילת המאה ה-20, קוקאין היה חוקי. אפשר היה לרדת למכולת ולקנות קוקאין, ואף אחד לא היה עוצר אותנו. חברה שכולכם מכירים, החברה הזאת, קוקה קולה, בתחילת המאה ה-20 שמה קוקאין בתוך המשקה והעלתה את גרף המחירות שלה בצורה מופלאה. גם אנשים הפכו להיות קצת מוזרים שהם שתו את המשקה, אבל בסופו של דבר, היום כבר אין קוקאין בתוך הקוקה קולה, אבל בסך הכל פעם זה היה חוקי לחלוטין. תראו גם את השם, השם ההיסטורי, קוקה קולה. המילה קוקה נשאר עד היום. זאת אומרת, הצמח קוקה לא מוסתר שהיה פעם בתוך הקוקה קולה. גם פסיכיאטרים השתמשו בקוקאין לטיפול, כי חשבו שזה עושה מצב רוח טוב, אז אנשים דיכאוניים יכולים אולי לקחת קוקאין, וזה יכול לעזור להם כנגד סימפטומים של דיכאון, אז נתנו את זה לטיפול כנגד דיכאון. גם זיגמונד פרויד בעצמו השתמש בזה ונתן את זה למטופלים שלו. חלק מהמטופלים נכנסו למצב דיכאוני גדול יותר וגם התאבדו, ואז הבינו שקוקאין זה לא תרופה טובה, וכמובן היום היא נמצאת אל מחוץ לחוק, לא כטיפול תרופתי פסיכיאטרי ולא כתוספת בקולה. מה יש בתוך הקוקאין? לכולנו במוח יש איזשהו חומר כימי, שלחומר הכימי הזה קוראים בשם דופמין. כבר שמעתם שיש פה חומרים כימיים. דופמין אחראי על קשב, על ריכוז, על הנאה, באלף, בעין, וגם על תנועה. אצל כולנו במוח הדופמין קצת עולה וקצת יורד, קצת עולה, קצת יורד. אנשים שיש להם סכיזופרניה, או אנשים שנמצאים בהתקף פסיכוטי, יש להם עלייה דרמטית ברמה של הדופמין במוח. למה? אנחנו פחות יודעים, אבל אנחנו יודעים שרמת הדופמין עולה. וברגע שסכיזופרן, רמת הדופמין שלו עולה במוח, הוא שומע צלילים, רואה דברים, חושב דברים שלא קיימים במציאות. מה שקורה לאנשים שלוקחים קוקאין זה משהו מאוד דומה. בן אדם שמשתמש בקוקאין, בבת אחת רמת הדופמין שלו במוח עולה, ואז הוא עשוי להיות דומה למצב פסיכוטי. אני רוצה להראות...